אני בא, דודי בא, אני קורא לדודי למיקרופון. עכשיו היא בסרטים שאני בא להגיד עליה משהו טוב. עכשיו אני אומר לדודי, תשמע דודי, היא אמרה לך שאתה פטיש, שאתה שמן, שאתה טנק, שאתה עונת מצה, יא ספינה, יא מכוער. קיצור, הוא בא אליה, פירק את הצורה, והיא צורחת, באה אליי, בוכה בסקייפ. אין לי מושג מה להגיד לה. ואז אני אומר לה, תביא תכף אני ארגיע אותו שוב. ליז, תגידי לדודי להתחבר לסקייפ. לא צריך! נו כן, כן. תקראי לו הנסיך אז, תקראי לו. קראי לו לפה, קראי לו לפה. שמן הזה, תקראי לו. לא רוצה את זה! לא, קראי לו. לא רוצה. נסיכה. אז כן, לי כל יום הוא מתעלל בה. לא נורא, היא רגילה. נועה! מה עובר עליך? בטח יש לה סימנים קודמים כבר בטוסי. בטוסיק. לא בטוסיק. בטוסיק. לא רק שם, גם בחלק העליון. בראש? לא, תחשבי שוב. כן, כן, הבנתי את זה. תקשרי אליה. איך תעיף אותה? אני רוצה לראות מי זאת, נו תקשרי אליה. לא? טוב, אוקיי. היא אמרה לי שהיא בת 21, אבל אני לא מאמינה לה. היא בת 22. אוקיי. טוב! וואלה, חולת סרטן, מה יש לך? מה שזה היה? רגע, יהיה עוד סרט, לא עכשיו. למה הוא פה? סתם, הפטמה. קודם זה היה גם הטוטה, אם לא שמעתם. אתה מקליט את זה, כן? בטח, בטח, מה זה, הכל מוקלט. נעלה ליוטיוב, נתקבל. וואו. וואו, כמה דילדו יש שם, ליז? וואו. יאללה. נראה לי אח שלה מפמפם אותה, לא מרביץ לה. קודם הם אמרה שהוא דופק אותה. חכה! אבל תקרבו יותר למיקרופון, שנשמע. חכה. חכה נבוא רופא וחולה. what the fuck, מה זה? לא רוצה. משחק מכוניות. כל היום מתעלל בי! תקשרי גם אליו, כפרה. די, דניאל. מה, סגרתי את הטלפון, כאילו יש לי טלפון כזה פרארי כזה בצורת מכונית, וזה מתי שאני פותח את הפרומט זה עושה רעש מאוד טוב. אז אל תפתח אותו. אני לא אפתח אותו. אוקיי. איזה חר הטלפון זה? מה קרה? לא, זה חבר שלי הביא לי מתאילנד. הלו. עוד פעם אמרתי בליאט! זה טלפון. פוס אמא שלך, אני אקרא לאמא רותי. תוק אתה. בוא'נה, הבלונדה. נשמור. איך? עושים שם הופעות. אתם בואים גם לזה, לבר מצוות, נכון? איך מצלמים במחשב ושולחים? דרך תוכן. יש כזה כפתור שקוראים לו פריד, וואי זה מסובך, קליט כפתור, סקרין שוט, משהו כזה, פרינט כן סקרין שוט. עם ארמון כתוב באנגלית, פשוט פשוט תלחץ עליו ואז בצייר תעשה קונטרול V כן. וזה ידביק לך את זה. כן. רגע, לאן אני נכנס? אתה לא נכנס. רגע, מתי? לאיפה? צילמת מה אתה כבר? רוצה לצלם? לצלם את הפלאפון. בטלפון, איזה מטומטם. לא הבנת. מפגר. אני רוצה לצלם במחשב נו. את הפלאפון. מה? יש לך תמונה במחשב של הפלאפון? איזה ילד מתוסבך. לא. אז איך תצלם מהמחשב שתהיה בריא. של הפלאפון? אני שואל איך אפשר לצלם יש לך מהמחשב. מצלמה במחשב, וואי בלבלת אותי. יש לך מצלמה במחשב? כן, נו. אז תצלם. אין. נראה שיכור זה.
דודה שלך? לוקחים את השבלול. חולה נפש. מה אתה רוצה לצלם? את הטלפון או את המחשב? יהיה טוב, יהיה טוב. נו, אני מחפש לצו נינג'ה, אחד הדברים. מה זה צו נינג'ה? את רציני או שאת צוחקת? אני רציני. אין, עזוב, אין לידות. עזבי, נו, את לא מכירה את מאסטר ספלינטר? What the fuck, מי זה מאסטר? עזוב, מוח שלהם זה כזה קטן, עזוב. נכון, יש שלך. 4 צבים שהולכים מכות? מה קרה נו התעצבנת? כי המוח שלי גדול, ואני חכמה. כן? בטוחה? כן. 100%. זה שאני לא יודעת אנגלית זה לא אומר כלום. חוץ מזה אני חכמה. אמא, תעשי לי טובה, יותר את לא משאירה אותי איתו ביחד בבית. הוא כל היום מרביץ לי, לא נמאס לו. כל היום מרביץ לי, לא נמאס לו. אני מרביץ לך! כן, אתה יא שמן. אמא! יא פוע דוב, יא מניאק. זה בולבול! וואו, אז תהיו בולבול, כוס, תות, המניה. מה אומר? חסה את הפיק. בולבול. עשי ממך כבר, יאללה! איך אמא שלהם באה אליהם, זיינתם לי את השכל, חלאס. רגע, מה הוא אמר? הרביצה לי בפוטים. כן, הרביצו. תגיד לי, חולת נפש. די! די, פאבל, די! חכה, בספר תורה, אני אומרת לאבא שאתה לא בא איתי. די, תשביר. אלא אתה תאכל זין, חכה. בולבול. מה ששמעת. בולבול לא זין. ליזושקה. ליז במצב, ליז. ליזושקה. תנשמי עמוק, אנחנו אוהבים אותך. איזה לנשום עם We love you, החמור ליז. הזה? ליזת. עדן, די, אל תעצבן אותי גם אתה. כן, אל תעצבן אותה, לא מתאים עכשיו. זהרי, נו. עדן, אני שונאת אותך, אתה יודע את זה? זה לא אני, זה אני, מה עשיתי? טוב, קיצר, אני אף פעם פה, אין לי כוח לעדן הזה. לא, אל טוב, לא, נו. למה? פשוט תעיפי את עדן. סתם 5 ימים. תעיפי אותו את, אני לא יכולה להעיף. אבל אני לא אחראית צריכה, מטומטמת. את יכולה, אבל מה הקשר? אני לא ליז, יכולה. למה את רוגזת, ליז? ביי. טוב, אני מתחיל את הפייסקאם לשנייה. רק שנייה, אתם תזכרו, רק שנייה.